שלום לכולם. אני רוצה לדבר איתכם בכמה רגעים על המעלה העצומה של השבת שאנחנו עומדים להיכנס אליה. קהל קדוש, עם ישראל יצא ממצרים, ועד היום אנחנו מזכירים את יציאת מצרים בכל אירוע שיש לנו, בברית מילה, בבר מצווה, בשבתות, בחגים. כל הזמן אנחנו מזכירים את יציאת מצרים, כי זה היה נס אדיר וגדול. ולכן רבותיי, האור שמגיע אלינו בחג הפסח הוא אור שאי אפשר לתאר, אי אפשר לשער. בפורים אנחנו מבקשים עד חצי המלכות, ובפסח מבקשים ומושכים את החצי השני של המלכות. האור הזה יגיע אלינו השנה ביום רביעי. כיוון שהשבת שלפני חג הפסח נקראת שבת הגדול, כי האור הגדול שיורד לפסח מגיע אליה. הזוהר הקדוש כותב, כל שיטה יומין מיני מתברכים, כל ששת ימי השבוע מתברכים מהשבת שבפני. זאת אומרת, כל ההערה שאנחנו אמורים לקבל בשבוע הבא, בחג הפסח, מתחילה ויורדת לעולם כבר בשבת הקרובה. ולכן, יש לי בקשה מכל הקהל הקדוש, כל מי שצופה בסרטון הזה. בבקשה מכם, תעשו מסירות נפש לשמור את השבת הקרובה, גם בגלל שיש אור גדול, וגם בגלל שעם ישראל עכשיו נמצא בסיטואציה, יש לנו הזדמנות רבותיי אדירה, שכל העולם כולו, הקדוש ברוך הוא מגלה את גדולתו בעולם. רבותיי, יש לנו הזדמנות אדירה להתאחד ולשמור את השבת הזו, ואני מאמין באמונה שלמה, שהקדוש ברוך הוא יעשה איתנו ניסים ונפלאות בזכות מסירות הנפש שלנו ושמירת השבת הקרובה. עוד דבר אני אגיד לכם, עכשיו אי אפשר להתפלל במניין, מתפעלים יחיד. כל השבוע השתדלו להתפלל, יש מניין בכל ברמה, תצטרפו למניין הזה. אני חושב שזה יהיה המניין הכי גדול בעולם, שכל כך הרבה יהודים מצטרפים למניין בהוראה של גדולי ישראל. לכתחילה בגלל המצב אפשר להצטרף למניין, וזה דבר גדול, זה יהיה המניין הכי גדול בעולם. תענו אמן, תענו ברכו, ברכו ברוך שמו. בדקו את העניין עם פוסקים גדולים, אפשר לעשות את זה, להתקשר לכל ברמה ולהצטרף למניינים, כי מדובר נשכים בשבע וחצי הבוקר, שבע ועשרים בבוקר, אבל לפני זה תגידו את כל ההקדמות. אבל הכי חשוב לי שתשמרו את השבת הקרובה. מי שישמור את השבת הקרובה, אני מברך אותו, שכל הברכות הכתובות בתורה, במשנה, בהגדה ובזוהר הקדוש יחולו על ראשו ועל ראש כל בני משפחתו, והשם יציל אותו מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה. שמירת שבת מסוגלת לכפר לאדם על כל החטאים שלו, שנאמר, מי ששומר שבת, הגמרא במסכת שבת דף קי"ח אומרת, שומר שבת מחללו, אל תקרא מחללו, אלא מחול לו. הקדוש ברוך הוא מוכן למחוק את כל החטאים בזכות שמירת שבת. עד כדי כך שאם ישמרו ישראל שני שבתות, גאולה מגיע, משיח מגיע. אז תבינו מה זה כוח של שבת. תשמרו את השבת הקרובה, ובעזרת השם, יהי רצון מלפני אבינו שבשמיים, שנזכה בזכות שבת הגדול, ובזכות חג הפסח, ובזכות מסירות הנפש של כל יהודי וכל יהודיה להתחזק ולהתקדש, לניסים ונפלאות. לא לפחד. המצב שבו אנחנו נמצאים הוא מצב של גילוי שכינה. נכון שיש הסתר פנים, אבל תמיד לפני שיש אור, יש חושך. לפני שיש לידה, יש צירים. אנחנו בצירים, אנחנו מאמינים ורוצים להאמין באמונה שלמה, אנחנו לא מחשבי קיצים, אבל רוצים להאמין באמונה שלמה, שאנחנו רגע לפני גאולה. תעזרו לנו שהגאולה תהיה ברחמים. יש לידה קלה ויש לידה קשה. איך תהיה הלידה? הכל תלוי בכם. בבקשה, כל אחד יעשה מסירות נפש. כולנו בסירה אחת. בבקשה, תעזרו לנו להביא גאולה ורחמים. כל אחד ישתדלו קטנה, ביחד. כל אחד הוא אור קטן, וכולנו אור איתן. אז יהי רצון שנזכה להאיר לעולם, ושהקדוש ברוך הוא ברחמיו ירחם על כולנו. שיהיה לכם שבת שלום. הבן איש חי היה דורש דרשה של 3-4 שעות מול אלפי אנשים בשבת הזו, כי השבת הזו אין קץ לגודל שכרה. אז רבותיי, ישמרו את השבת. בהצלחה לכולם ושבת שלום. בשמחה ובהיגיון ישורר הוא שם רנני לביאי וכהניי, אז תיתן הגעלה.